שינוי נושא נוסחה. נושא מאוד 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 חשוב. אני רוצה לגלות סוד, אם אתם יודעים איך לעשות את זה, אז המון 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 בעיות, מילוליות, לא מילוליות, יהיה קל מאוד לפתור. על מה אני מתכוון? נו, למשל, אני מחבר איזשהו נוסחה, בוא נגיד ככה, m, n חלקי 3, a פחות 6. זהו. נו, מה זה m, n ו-a? זה איזשהו מספרים, למשל, m שווה 8, n שווה 12. ומה השאלה? למצוא את ה-A. למצוא את ה-A. יש אפשרות מספר אחד. במקום M אני רושם 8. במקום N אני רושם 12. חלקי 3. A פחות 6 נשאר ככה. 8 שווה 12 חלקי 3. 4. A פחות 6. ועכשיו פתיחת סגריים. יוצא 4A. פחות 24, נכון? זאת אומרת, 24 מעבירים באגף השמאלי יוצא 32 שווה 4a. מה המסקנה מכאן? ש-a שווה 8. למה? כי 32 חלקי 8, 4 יוצא 8. או דרך הראשונה. אבל, כן, לפעמים שואלים שאלות לפני שיש להציב איזשהו מספרים, כי M, N, יכולים להיות מספרים מה שאתם רוצים. מה שאתם רוצים, אין סוף. בגלל זה אני רוצה לקבל ביטוי הכללי למציאת של מה? של A. מה אנחנו עושים? אני מכפיל מה שאני רואה בשלוש. צד שמאל, צד ימין, אנחנו כופלים בשלוש. מה יוצא? שלוש M שווה. נו, ברור שפה, אם אני מכפיל לשלוש, שלוש שלוש מצמצמים, נשאר N, A פחות 6. שימו לב, עכשיו אני יכול לחלק הכל ב-N. מה יוצא? 3M חלקי N שווה A פחות 6. זאת אומרת ש-A שאנחנו מחפשים 3M חלקי N פלוס 6. בואו לבדוק, אם אנחנו מקבלים 8, אני אשמח המספרים שלנו. A שווה 3 כפול M שווה 8, זאת אומרת במקום M מציבים 8, חלקי 12 ופלוס 6. עושים חישוב 3 כפול 8, 24. 24 חלקי 12, 2, 2 ועוד 6, יוצא 8. איזה יופי. הנה. התהליך, מה שאני עשיתי פה, נקרא שינוי נושא נוסחה. יפה, יפה. נו, בואו נמשיך. אני עוד פעם כותב n חלקי 3, a פחות 6. ועכשיו, למשל, אני אומר ככה. אני רוצה למצוא n, אם אני יודע הכל. נו, מה אנחנו עושים? אנחנו צריכים למצוא את n. בסדר. מכפיל הכל בשלוש. אני מקבל 3m שווה n, כי 3, 3, אני צמצמתי. 3, 3, n. ופה a פחות 6. מה המסקנה מכאן? ש-n זה אצלנו 3m חלקי a פחות 6.
מה אני יודע? שלמציאה ה-N אני יכול לבחור כל המספרים חוץ מ-A שווה 6. זאת אומרת, A לא שווה 6. זהו. זאת אומרת, אם M למשל שווה 8, ו-A נגיד שווה 10, עכשיו מוצבים מספרים, N שווה 3 כפול 8, במקום A 10 פחות 6, מקבלים 24 חלקי 4, איזה יופי, יוצא 6. זה התרגיל. נו, עכשיו מה צריך לחזק? מה שאנחנו עשינו? למשל, יש אצלנו נוסחה PV שווה M חלקי M R T פלוס 10. וואו, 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 וואו. בסדר? מה זה וואו וואו וואו? ממש לא מסובך. שימו לב, עוד פעם, אני רוצה להסביר. יש דבר כזה שנקרא כפל באלכסון. חצי שווה שני רבעים, נכון? זה ברור. אז אני, אופה, אלכסון ראשון. אופה, אלכסון שני. ואנחנו מגלים שאחד כפול ארבע, פה שווה ארבע. פה 2 כפול 2, גם כן 4. אז ככה אני אומר, אלכסון 1 שווה לאלכסון שני. בסדר? מה אני יכול לגלות מפה? אני יכול לגלות מפה, שהנה, אופ, אלכסון. נו, אני רושם את זה בצורה פשוטה יותר, כאילו פשוטה יותר, שווה. רואים פה קו חילוק? הנה קו חילוק. זאת אומרת, M במנה, מנה, R שייך למנה, כן, T פלוס 10 שייך לכאן, כן, פה רק M. זאת אומרת, זה אלכסון, כאילו מנה מצד שמאל, עם מכנה מצד ימין. זאת אומרת, יוצא PVM שווה MR T פלוס 10. ועכשיו אתם יכולים למצוא מה שאתם רוצים. מה שאתם רוצים. למשל, אני רוצה למצוא M. הופ, M. אז מה זה M? M. אני רואה צד שמאל, צד ימין. חייב לעשות קו חילוק. לצייר קו חילוק. M. במונה כותבים. הופ, צד שמאל. P, V, M. מה כותבים במכנה? במכנה, מה שנשאר, מה נשאר? R, T, פלוס 10. למשל, אני רוצה למצוא V. V שווה. יש צד שמאל, יש צד ימין. V. קו חילוק. במנה כל צד השני. פה שאין מה שאנחנו מחפשים. זאת אומרת, צריכים לכתוב כל צד ימין. MR. T פלוס 10. מה כתבים במכנה? מה שנשאר? מה נשאר? PM. בבקשה. מה שאנחנו עושים זה נקרא שינוי נושא נוסחה. עכשיו צריך למצוא T. או, T זה מסובך יותר, כאילו. כי ליד T יש 10, אז אני רושם T פלוס 10 שווה קו חילוק במנה. P, V, M. מה קורה במכנה? מה שנשאר, MR. MR, מה נובע מכאן? ש-T שווה PVM חלקי MR ו-10 פעם זה מסימן מינוס לכאן. הנה, מצאתי T. כמובן, יכול להיות ש-P שווה 100, V שווה 2, M שווה 3, M שווה 200, R גם כן שווה 3, אז מה יוצא? מוצבים מספרים T שווה קו חילוק P 100, V 2, M 3, M קטן, מה כתבתי פה? R שווה
4, בסדר, אז במקום M כותבים 200, במקום R, רואים פה, כותבים 4 ופה 10, ועכשיו עושים חישוב, שני אפסים, שני אפסים, מצמצמים, שתיים, שתיים, מצמצמים, יוצא 3 רבעים, נכון? פחות 10, בסדר, יוצא מספר שלילי, לא נורא, אבל אני עכשיו, שימו לב, אני עכשיו מתמטיקאי, יוצא מהברוך הזה, אני רושם שם שווה 300, למה לא? אז פה 300, 300, וכמה זה יוצא? 300 חלקי 4, 75, 75 פחות 10, יוצא 65. זהו, אתם רואים? זה הנושא שנקרא שינוי נושא נוסחה. נו, זהו. רוצה להזכיר שאתם לומדים מתמטיקה בערוץ אלי גור. מי שעדיין לא רשום, אני מבקש להירשם. ואל תשכחו לעשות לייק. תודה רבה. כל טוב. להתראות.